בוקר טוב, יום ראשון, ואני אומר מואבתי, לחכו הקהל את כל סביבותינו כלכוך השוך. מה שתפסו למשל כלכוך השור, פרש רש"י בשם המדרש, מה שהשור מלחך, אין בו סימן ברכה. וזה צריך ביור. ייתכן לומר, על פי הידוע בטבע בעלי חיים, כי רוב בעלי החיים כשאוכלים גידולים מן האדמה, אוכלים הגידולים ומניחים השורשים באדמה, ומהם תצמח תבואה חדשה. כך גם לאחר אכילתם נשאר באדמה סימן ברכה במה שאכלו. אבל לא כן טבע השור, כי יען שאין לו שיניים עליונים, אינו יכול לחתוך העשבים ולהניח השורשים, רק עוקר אותם בכוח גדול יחד עם השורשים. ואם כך, הוא לא מניח סימן ברכה באדמה. נו נו, בסדר. עם יצא ממצרים. הנה כיסה אתן הארץ. רש"י מפרש על השום כיסה אתן הארץ שכיוון בלק לומר, כי סיחון ואוג שהיו שומרים אותנו, עמדו ישראל עליהם והרגום. ולא נתבהר איך זה נמצא בלשון כיסה אתן הארץ. ולולי דבריו אפשר לפרש מפני כי השם עין מורה לא רק על עיקר עניינו על עבר הראייה, אך גם על תואר ומראה הדבר, כמו מראית צבעים שונים. כמו שכתוב, הנגע עמד בעינו. בעינו הכוונה בתוארו. שהכוונה הנגד עמד במראהו, בלא שינוי מי שהיה. ועוד שם, לא הפך הנגע את עינו, כלומר לא נשתנה מראהו. ומזו הכוונה בפרשת בעלותך, מיין מראה המן, ועינו כעין הבדולח. דה הכוונה, צבע מראהו כמראה הבדולח. וכן ביאור המילים כעין נחושת הקלה. ולפי זה אפשר לומר שכיוון כאן בלק לומר בדרך הפרזה, כי ריבוי העם כל כך גדול עד שכיסה את עין הארץ, שכיסה את המראה ולא נשאר המראה שלה, כמו שמכסים בבית את הקרקע בקרשים, ומראה הקרקע נשאר מכוסה. לכאן הארה לי את העם הזה. יש להעיר בכלל, למה היה לו לבלק להפציר כל כך בבילם, ביגיעה ותחנונים, וגם ברוגז, וכעס, ופעמיים, ושלוש, דווקא לבוא לקלל, כמבואה בהמשך הפרשה. בעוד שהיה יכול לבקשו שיקלל, שלא בפניהם, על מקומו שהוא, מה אתה צריך להביא אותו על ראש הגבעה? הלא כמה וכמה מקללים שהיו מקללים את המקוללים שלא בפניהם, כמו ואלה יעמדו על הקללה בהר עיבל, גם במודעך מלך אל תקלל ובחדרי משכבך אל תקלל השיר, וזה ודאי שלא בפניו. ואפשר לפרש על דרך המדרש מה שאמרו בגמרא, ואל זועם בכל יום וכמה זעמו רגע, כמו שנאמר כי רגע באפו, ופרשו וכמה רגע אחד משמונה ריבו ושמונת אלפים ושמונה מאות ושמונים ושמונה בשעה. ואין כל בריאה יכולה לכוון אותו הרגע חוץ מבלעם הרשע. אז זה יקשה בתוספות, מה היה יכול בלעם לומר בשיעור רגע כזה? וכתבו שהיה יכול לומר מילה אחת, כלם. אבל יותר מזה לא יכול להגיד באותו רגע. ולפי זה ניחא הערתנו. למה נתעצם בלק כל כך להביא את בלעם למקומם של ישראל? היו יכל לבקש שיקללם שלו בפני מקומו, כמו שביארנו. יען, כי הוא בלעם היה מבקש את אותו רגע של זעם. ובאותו רגע לא היה יכול לבטא, הוא יכול היה להגיד רק מילה אחת, כלם. מתי אתה יכול להגיד כלם? אתה יכול להגיד כלם כשאתה רואה אותם. וזה אפשר רק בעת שרואה אותם. ואז מוסב את המילה לפי הרצון בהסבה עליהם. וכמובן בפרשה שרואה אותם ואת נויים. כך יחידי בפסוק, וירא את ישראל שוכן לשבטיו, והוא אומר מה טוב הוא עליך. אבל שלא בפניהם, הלא היה צריך להזכיר שמם עם ישראל, כדי שיהיה ניכר על מי מוסב את המילה כלם. ואת זה הוא לא היה יכול להגיד ברגע אחד. ולכן היה בלק מוכח להביאו למקומם של ישראל. וכן מצינו בתפילות לברכה, כי כשמתפללים על החולה בפניו, אין מזכירים שמו, כי אם את הדבר המבוקש, כמו שאמר משה בתפילתו על מרים בפניה, הוא אמר, אל נא רפן עלה. אבל כשהתפלל יעקב על ההצלה מיסב שלא בפניו, אמר אצילני נא מיד אחי מיד עשיו. אז אם כן, יש כאן יסוד גדול. מכיוון שאתה רוצה להתפלל עליהם, בפניהם, אז אתה לא צריך להגיד את שמם. אם לא, אתה צריך לפרט בשם. אמנם תוסעות בברכות, כתבו עוד תירוץ על קושייתם
מה היה יכול להגיד באותו רגע, וכתבו כי מאחר שהתחיל כלילתו באותה שעה, היה מזיק אפילו בהמשך דבריו אחריכם. אז לפי זה, תשוב הקושייה, למה התייגע בעלה כל כך להביאו למקום משכן ישראל ולא הסתפק במה שיכול לקלל במקומו? אפשר לומר שבלעם היה רע עין. הוא מבואר ביותר בזוהר שכל כוחו היה בעין. כל דבר שהיה נותן בו עיניו היה מזיק. ולכן צריך להיות על המקום שיראה שם את משכנם של ישראל ויתן עיניו בהם. וזו הייתה כוונת בלעם. יפה מאוד. בוקר טוב. שלום שלום.